שלום עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן מכיכר הבימה בתל אביב. בניגוד לפני שבועיים, הערב שקט לנו כאן, אבל תענוג עם בריזה ואוויר נפלא רשמי, כן? אולי זה השקט שלפני השערה. מי התעסק? מיקו. עזוב אותך, נו. שפטל, עורך דין יורם שפטל, אהלן. אהלן וסהלן. איך הגגת את ההקפות? בכך שהסתכלתי על ערוץ 20. איזה הופעות, איזה שבוע. היה באמת נעים מאוד לצפות, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. בדרך כלל, היום נגמרים התירוצים לאי-מס. אחרי החגים, היום נגמר אחרי החגים, אבל היום לא נגמרו התירוצים, למה? היום התירוץ הוא אחרי הקורונה. ברור, אני קראתי לזה, תראה, חול המועד נגמר, אבל חול המועד קורונה עוד ממשיך. בדיוק. אם כבר אתה אומר הקפות וזה, תדע לך שאתמול בשכונת נווה גן בפתח תקווה, אז שי שטרק, עוזר ראש העיר, יחד עם ראש העיר ואדון אלי שטרן, ארגנו אחלה הקפות, ואני מבצר את מעמדי בפתח תקווה, רוכש קשרים בעירייה בו, אז שאותך זה בכלל לא מעניין. אצל רמי, אצל רמי. אצל רמי, היו הקפות, באמת, היה מסעית. דרך אגב, לי קצת היה מוזר לראות שיש הפגנות, ואני נגד סגירת כל הפגנה שהיא. ומצד שני, בבתי הכנסת בשכונה, הייתי בטוח שיצאו לחצר עם ספרי תורה, ולא יצאו, אבל לפחות הייתה מסעית. אבל היה באמת מי שצפה בשבוע ארוך הזה בערוץ 20 וראה את ההופעות גם בכל חול המועד סוכות עם האמנים והמסורת וכל הדברים האלה, ומיוחד אתמול ככה סיכום של היום הזה יחד עם ברוך בן יגאל בסוף, שככה מחבק את ספר התורה. הסוכה שלי זה כלום? לא, זה היה עשי. זה היה עשי. זה היה עשי. זה פתח את חגיגות. בדיוק. טוב, חברים, אני רוצה רגע ברשותכם להקריא עכשיו את תגובת דובר צהל שאנחנו מקבלים ממש עכשיו. פנינו לדובר צהל עוד לפני התוכנית בנושא של הקטטה שהייתה בבח גבעתי, שם חיילים מהגצר הבדואי, גדוד הסיור הבדואי, תקפו חיילי גבעתי בבסיס הטירונים בבח גבעתי בקציעות, ובהחלט תקרית לא רגילה ויוצאת דופן. והתגובה של דובר צהל היא כזאת שמגיעה ממש עכשיו: אחר הצהריים התרחשה קטטה אלימה בין חיילים משתי פלוגות הכשרה בבסיס האימונים של חטיבת גבעתי. שימו לב למספרים: 7 חיילים נפצעו באורח קל ופונו לקבלת טיפול רופאי בבית חולים, 14 חיילים נוספים טופלו בבסיס על ידי הצוות הרפואי. מדובר באירוע חריג וחמור שאינו עולה בקנה אחד עם ערכי צה"ל והתנהגות הנדרשת מחיילי צה"ל. האירוע מתוחקר על ידי מפקד החטיבה וינקטו צעדים משמעתיים כנגד המשתתפים. רגע, בועז, אבל אל תעשה את זה לאומי. אל תעשה את זה לאומי, אבל אל תעשה את זה לאומני, בחייך, בועז. אני אעשה את זה לאומני. שנייה, לא, בדיוק. כן, הרי אתה היית בכיר, אתה היית בכיר ממש, ואני הייתי בשלוש... איך זה לאומני אפשר? לא, בדיוק. ואני הייתי, סליחה, חשבתי, ואני הייתי בפלחיק הקשר של חטיבת הנחל, אני יודע שאתה מזלזל בי, אבל שנינו יודעים טוב מאוד שקטטות בין שתי יחידות חיר זה מין חגורה על ה... זה מין קרקפת על החגורה. זה אולי אני יכול להשוות את זה למשה דיין שאמר חייל שלא ישב בכלא הוא לא חייל, אתה מבין? אז החבר'ה הלכו מכות. אני דווקא, דרך אגב, אני מקווה מאוד שמצח לא יתערב, זה יפה מאוד שיסגרו את זה בחטיבה. אתה יודע, יש דברים כאלה, נו, אז הלכו מכות החבר'ה. אני מנסה להוריד את גובה הלהבות, זה הכל. אבל אין פה עניין, אנחנו לא מדברים פה על לאומני, בטח לא אני. אז הלכו מכות. כולם משרתים בצבא. נכון, מה שמעניין אותי לדעת זה ה-21 פצועים, איך הם מתחלקים בין שני המחנות. זה מאוד מעניין, אני בתור חובר... לא אמרו 21 פצועים. לא, הוא ספר 7 ועוד 14. כן, אני רוצה לדעת מה התוצאה. כן. זה בטוח יותר גבוה מהתוצאות של הפועל תל אביב. תשאל לדובר צה"ל, בבקשה. בוא'נה, יש לכם איחוד האמירויות, הולכים להשקיע בכם. בביתר, לא, עכשיו בהפועל. לא, גם בהפועל תל אביב, אתה לא בעניינים. גם בהפועל תל אביב, טוב מאוד, אנחנו קבוצה ערבית ידועה, תדע לך. אתה רואה מי לאומני. לא, מה, רפאת טורק, אחמד מוסא, ווליד בדיר, זה רק חלק מהכוכבים. לבואות הם ידעו. כן, כן, לא, מצוין ידוע. בדיר יותר ויותר במכבי חיפה, צריך לזכור. לא, לא. טוב, חברים, בואו ככה לקרוא לכל הנושא של השאלות שלנו. חבר'ה, אולי עכשיו אתם אומרים שיהיו בחירות. שואלת מיכל. טוב, שוב. יהיו בטוח, אנחנו תמיד אומרים, השאלה מתי. לפני האביב בשום מקרה הם לא יהיו. אני מניח שנתניהו בלהטיו ינסה לסדר לעצמו תחנת יציאה נוספת, כך שזה לא יהיה באביב, אלא זה יהיה בקיץ, בתקווה שעד אז נהיה מאחורי הקורונה ומאחורי הנזקים הכלכליים שהיא מביאה יום-יום כשהיא קיימת בנו.
או אז זה מועד ראוי לצאת לבחירות. לצאת לבחירות עם כחצי מיליון מובטלים, עם סגר שזה אתה מתחילים לדבר על תחילת יציאה ממנו, זה כל דבר חוץ ממועד שבו ממשלה צריכה ליזום בחירות. זה כן, אבל מה יקרה אם הממשלה לא תיזום את הבחירות, אתה מבין? זה נכון, מבחינת האינטרס של נתניהו, עדיפות טוב, בחירות. טוב, כחול לבן, אחרי... האינטרס של עם ישראל. לא, האינטרס, כחול האינטרס, לבן האינטרס, לא האינטרס, תיזום האינטרס, בחירות. האינטרס של נתניהו, כן, הוא לקיים בחירות קצת אחרי קורונה, וקצת לפני שגנץ חס וחלילה נהיה ראש ממשלה. זה נכון, בדיוק, הוא שר חליפי. ומכיוון ולכן, ולכן כן. אני אומר שהוא כן. ינסה לסדר לעצמו בלעתיו, תחנת יציאה נוספת, בדיוק כדי לעמוד על התזמון הזה, על התזמון הזה. יחד עם זאת, כחול לבן לא תיזום בשום פנים ואופן בחירות. כי זאת התאבלות. אני מדבר בכל הרצינות. כיום, לפי כל כנופיות הסקר שקר, מדובר בשמונה, תשעה מושבים בכנסת, אם היום יש בחירות. פירושו של דבר, שאם אתה מתחיל מ-32 ב-89 אתה יכול לגמור מתחת לאחוז החסימה. כן, טוב, מחייכים, אני חייב רגע כי אני נזכר, אני היום קשה לי לחייך, אני כל פעם שאני מחייך אני נזכר שאני צריך להיות קצת עצוב היום, והרבה עצוב. אתמול נפטר חבר טוב, בטח ראית את מה שפרסמנו, ותרשו לי רק בדקה אחת באמת להשתתף בצערה של משפחת זילברמן, נתי זילברמן שהיה דובר עיריית קריית ים, איש כל ישראל בעבר, ורדיו חיפה, ומערכת גוונים שהייתה בקריות אז כבלים, ובאמת בן אדם יוצא דופן, איש טוב לב, חבר, שירת את העיתונאים נאמנה, כל פנייה שהייתה אליו מיד, יצירתי מאוד, כולם זוכרים גם מה הוא עשה בקריית ים עם בתולת הים וכל הסיפור הזה, באמת אדם שידע לעבוד ואיש נפלא, והלך בפתאומיות. פתאומיות. כמו שאומרים ביידיש, אתה ראית. לא הכרתי אותו בועז, אבל ראיתי את התמונה שאתה פרסמת אתמול, ובעיניים, אני מאמין גדול בעיניים נשקף. עיניים טובות. יש לו עיניים טובות. ובאמת משתתפים בצער משפחת זילברמן. אני חייב לומר את הדברים האלה, וחשוב לי לומר את הדברים האלה. חברים, ברגעים האלה אתה צריך לזכור כמה, איך אמר לי אתמול אבי בניהו, שגם מכיר אותו, ככה התכתבנו אתמול, אומר לי, תראה כמה הכל אבל אבלים ושטויות, מתעסקים בדברים האלה והאלה, בסוף האחדות והאהבה והבריאות, וכמה הדברים האלה נכונים. טוב, ליאור שלום, במעבר חד, כותב לנו, ביבי ראש הממשלה מחכה שטראמפ יבחר בעזרת השם, ואז כולם הבינו שרק נתניהו יביא ריבונות, הבלוף של בנט הרפורמי, כך הוא כותב, יתגלה, ורק אז ילך לבחירות, הוא יכתיב את סדר היום. טוב. אגב, ליאור שלום מפעיל מסעדות שניזוק מאוד. בעלים, אני מכיר אותו, בעלים של מסעדות בחיפה, יש לו מסעדה נפלאה בחוף הים, באמת. איך קורה בלעד? בחיפה. אני מנסה לזכר. סליחה, רציתי, כן. אני כבר אזכר. הוא יסמס לך, כן. ברחת לי השם, זה שם יפה יש לה. ליאור, מה השם? אתה יודע, יש לו את כל הסיבות היום להיות עצבני על מה שקורה, וזה, ו... אתה רואה את הדברים שהוא כותב. אבל יש, החבית. עם אחד גדול, והוא אם דונלד טראמפ יקירנו ואהובנו ייבחר. נכון לרגע הזה, הסיכוי שלו להיבחר הוא לא יותר מ10%. בתוך 11 המדינות שהוא ניצח בהן בבחירות הקודמות, הוא מוביל היום בשתיים. וזה לפי סקרי דעת קהל של פוקס, לא של איזשהו גוף שמאלני. אז מה אתה אומר, מהפך? אני אומר, טוב, קודם כל יש עוד 23 ימים, 24 ימים, אם אני לא טועה. יכול גם להיות שאם, ופה יש סיכוי גדול שכן, יצליחו לפני הבחירות להעביר את המינוי הנוסף לבית המשפט העליון של שופטת שמרנית, מאוד יכול להיות שזה גם כן יהיה מסוג של דחיפה. אבל אני משתדל תמיד להבדיל בין המצוי לבין הרצוי בעיניי, וכרגע המצוי בעניין דונלד טראמפ הוא ממש לא טוב, וביידן נוקט ב, הייתי אומר, אסטרטגיה, זו מילה קצת גבוהה, נכונה מאוד. הוא תוקף את טראמפ ללא ערב בשני דברים. אחד, הקורונה, שתיים,
הנזקים הכלכליים הקשים שנגרמו בגללה. אגב, אין צל של ספק שאם ביידן היה נשיא, המצב היה עוד יותר גרוע. אבל הוא לא, הוא לא. כן, הנשיא הוא טראמפ. הציבור, אבל הציבור ראה בשבוע האחרון עליות של 4%. איפה? נכון, בבורסה, הנה. בארצות הברית. בבורסה. כן, עליות כן, של 4%, כן. וזה אתה... קשור למדיניות. לא, לא, זה המדיניות הכלכלית, הכללית, אין ספק. תראה, גם היום כל הסקרים נותנים יתרון ברור לטראמפ בנושא הכלכלי על ביידן. אבל, אבל, נכון לרגע הזה, יש יותר מובטלים בארצות הברית מאשר היו כשהוא נכנס טראמפ לבית הלבן. כן, אבל זה בגלל נשיא שקוראים לו קורונה הכל נכון, הכל נכון, אבל הטיפול שלו בקורונה הוא היום ונורא. 215 אלף מתים, 7.5 מיליון נדבקים. נורא, אין מילים. נורא. אגב, אני אומר את זה בצער, בצער קשה מנסו, אבל זאת המציאות, אין מה לעשות. צריך לומר שאמרת את הדברים האלה כאן כבר מתחילת הדרך. נכון, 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 נכון. בזמן שאף אחד לא חשב שהוא עושה טעות. נכון, כן. אני חושב שעד היום הוא לא עשה טעות בעניין הקורונה, מבחינת אחוזים, אז שיעור המתים שם הוא ב-50% יותר מאשר שלנו. אתם תראו שבסוף הזיית הקורונה שכולנו נמצאים בה, ואני לא מכחיש קורונה, יש קורונה, אתם תראו שמדינה שכן טיפלה, שלא טיפלה, בסוף כל הגרפים, כן סגר או לא סגר, התיישרו, לא תהיה תמותת יתר. אבל עזוב, אתה יודע שבקורונה זה לא המקום לשאול אותי, גם בפוליטיקה של ארצות הברית. אבל אני עדיין, יש איזה שמועות או משהו כזה שפוקס בזמן האחרון קצת התנתקו מטראמפ. בוא נתפלל לאלוהים. לא, לא, פוקס לא... תראה, בוא נתפלל לאלוהים שטראמפ ינצח. אני יום-יום... רק בשביל זה שווה להביא אותך לכאן. אני יום-יום, כדי להיות מעודכן מה מתרחש בארצות הברית, עוקב אחרי מהדורות החדשות והשידורים של פוקס. מי שאומר שפוקס התרחק מטראמפ, אינה יודע מה הוא סך. פוקס הוא ממש... אם הייתי מבין אנגלית, הייתי יודע. מה, אני רק קורא על מה שאומרים, מה אתה רוצה? אתה יכול לראות פוקס? הוא חוד החנית של ההסברה התעמולה לטובתו של טראמפ. חוד החנית ממש. אשריהם, אשריהם. טוב, אנחנו נדבר, אני רואה את השאלות על גל השריפות אחר כך וההצתות שהיו, מעניין לשמוע את דעתכם בעניין. פגעו גם ביישובים ערביים. כי הם לא יודעים להציץ נכון. או, התחלתם, נו, באמת. הם לא יודעים לחשב את הרוח. מה, תראה, לא... עוד מעט אנחנו נדבר על זה, פשוט צריכים לצאת להפסקה ראשונה כאן מכיכר הבימה בתל אביב. עוד מעט, חברים, נשוב אליכם, מזג האוויר נהדר. שומעים מדי פעם מטוסים, זה כבר כל לא מוכר שהיה לנו בתקופה האחרונה. אז לאט, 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 לאט. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים כאן לתל אביב, מיד. חזרנו חברים יקרים כאן בכיכר הבימה בתל אביב. השאלה שהייתה לנו כאן קודם בנושא של ההצתות, חלק מהשריפות, לא כל השריפות שהיו, ברור, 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 סוף שבוע זה הצתות, אבל אני יכול לומר לכם, אני יכול לומר לכם באופן ברור וחד משמעי, יש כמה מקרים ודאים של הצתות, יש ראיות שנמצאות בידי צה"ל, ראיות שנמצאות בידי צה"ל, ופועלים שם למעצרים, אני מניח שגם התפסו חשודים, זה מה שאפשר להרחיב בעניין הזה. אבל חלק מהשריפות שהיו בסוף השבוע, היו על רקע, הצתות על רקע לאומני, נקודה. כשיש גל של שריפות, תמיד, אבל תמיד, חלק מהם הם הצתות, ותמיד, אבל תמיד, הרוב המכריע של ההצתות זה של מחבלי אש ערבים. חד וחלק. לאומני, בשורה התחתונה. כן. אני מסכים. טרור, זה לא עניין לאומני, זה טרור. אני מסכים עם יורם במשהו אחד, שחלק זה לפעמים הצתות. אבל אני אזכיר לך שיש שריפות במקומות רבים בעולם. אחת הסיבות העיקריות שיש פה שריפות יחסית גדולות, יחסית לאזור, אני אגיד לך מהי. אנחנו תמיד אומרים, ואתם תמיד אומרים, ובצדק, באנו פה להפריח את השממה. אם תיקח את הצלומי אוויר של השטח של מדינת ישראל, לפני שהגענו לפה, ואחרי, וואי, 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 אתה תראה קודם חום. לפני שהגענו, לא היו את הצלומי אוויר. כן, ואחרי זה, ואחרי זה, ואחרי זה, ואחרי זה ירוק. היו את הצלומי אוויר כבר מ-1910, אתה מבין? אבל אנחנו התחלנו להגיע בשנות ה-80. אף פעם לא הגענו. אבל העליות הציוניות התחילו בשנת תרמב. אתה יודע בדיוק למה אני מתכוון. אם תיקח היום מפה, תצלום אוויר אפילו של נאסה וכאלה, אתה תראה פשוט איך הייעור
הולך יחד עם מה שאתה קורא הקו הירוק, או אני קורא או אתם, אתה מבין? אז יש פה הרבה, ובגל השריפות האחרון היו הרבה הצתות, הצתות, סליחה, אתם הרגתם אותי, היו הרבה שריפות גם ביישובים ערבים, בעילות, בנצרת. דרך אגב, אני כועס על תושבי נצרת, נצרת זה שם התנך, היו צריכים להשאיר את זה נצרת ולא לשנות לנוף הגליל. אז תושבי, היו גם בנצרת עילית, וגם בנצרת הרגילה היו שריפות, וזה לא רק הרוח. ומשפט אחרון. כן. לו הערבים, כן, היו יכולים לעשות שריפות כאלה המוניות כל כך קלות, מזמן חלק מהם היו שורפים את המדינה. עזוב, זה לא הם. בוא נעבור לנושא הבא. טוב, בוא רגע לפני, אני לא רציתי שנייה, אולי נחזור לזה רק, אבל אני רוצה רגע רק להוציא הודעה של שיוצאת עכשיו מהליכוד בעצם, ו... אני לא רציתי לדבר על זה, גם דיברנו על זה בדרך. לא רציתי לדבר בכלל, לא על ברקוביץ', לא על אופירה, לא צופה, לא מעניין אותי, אנחנו מתעסקים בערוץ 20, אבל אני רק אומר כך, אספר את מה שקורה, כי בכל זאת זה התרחשות שבהמשך לפנייה של שרת התחבורה והבטיחות בדרכים, ככה הודעה שמגיעה חברת הכנסת מירי רגב לתנועת הליכוד, שיגר הערב היועמ"ש, היועץ המשפטי של תנועת הליכוד, עורך דין אבי הלוי, מכתב תלונה רשמי לרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, בגין, כך הם כותבים, הסתה של מר אייל ברקוביץ' נגד מצביע הליכוד. השרה רגב אמרה הערב, עד שברקוביץ' לא התנצל, אנחנו רואים בדיון הזה, שנייה רגע, משפטיזציה, שזה האסון הכללי של המדינה. מצד אחד אני קורא כל מיני אידיוטים מטומטמים, אני רואה עורך דין שאני לא אזכיר את שמו, ששולח מכתב לחקור את מירי רגב, לא פחות ולא יותר, על סחיטה באיומים. זה נורא, כתבתי לידידי בוקי נאה, תתקשר שכתב את זה, תתקשר לעשרת עורכי דין הפלילים הוותיקים החברים שלך, והם ינחרו כלפיך בבוז. אני רק אגיד, כשדורשים מאיזה רב להתנצל שאם לא כן הוא יודח ממשרתו, לא כל שכן משרה שאיש לא חשב להציע לו, אז לא מדובר ובצדק בסחיטה באיומים. אז כאן סחיטה באיומים. מצד שני, גם הדבר השני, היועץ המשפטי של הליכוד שמחזיר, הסתה, מהשמטה, זה חופש ביטוי, אתה כמו שאמרת. מי שרוצה יראה, מי שלא רוצה לא יראה. כן, אני אגיד אבל יותר מזה, אם מיקי זוהר ומירי רגב וחבריהם לא היו הולכים להתארח בתוכנית הזאת, הנושא הזה בכלל לא היה קורה, אבל לא היה מתרחש. מי שאשם לא פחות מהמאות האלה, בדיוק, זה לשולחים להתארח. סליחה, מירי רגב, הרי יש תנועה, אני בספר הפנים מצוי כל היום, לשמחתי או לצערי, ואני רואה שתנועה גדולה של חברים קוראים לאנשי הליכוד לא לשתף בתוכנית הזאת, כי זה נותן רייטינג לצד השני. מצד שני, אבל, עם כל הכבוד למירי רגב, ויש כבוד, היא חושבת על הרייטינג שלה במרכז הליכוד, היא חושבת על הרייטינג שלה מול אוסנת מרק, נכון, ומבחינתה היא עשתה את הצד הנכון, בייחוד שאני רואה שכולם אומרים איך היא נתנה להם, איך היא נתנה להם. זאת בדיוק הבעיה של פוליטיקאים, וזה אחד הסיבות למשל שאני אף פעם לא אהיה שם. פוליטיקאי לא יכול מעצם העיסוק הפוליטי שלו לוותר על 10 או 15 דקות בטלוויזיה. לא יכול להיות נאמן למצפונו כמעט. עכשיו, ואני לעומת זאת הקטן, הרחוק קילומטרים מכל מעורבות פוליטית, לפחות ארבע פעמים קיבלתי הזמנה להופיע במיצג הגועל המחלי הזה של ההצגה הזאת של השני קולינמל האלה, וכמובן שדחיתי את ההזמנה על הסף. אני הופעתי דווקא פעם אחת. אני הוזמנתי, לא יצא לי לבוא, כי אמרתי שאני, זה היה בתקופה שזה שודר בשבת, אמרתי שתוכניות שמשודרות בשבת אני לא בא. זה חוץ המייס. כן, לא, זה... לא, אני אומר, גם אני. אבל אני חייב להגיד לכם משהו, אנחנו לא פוליטיקאים. נכון. מזמינים אותנו, זכותנו לבוא, לא לבוא, זה עניין שלנו. טוב, גם פוליטיקאי זכותו לא לבוא. כן, אבל חובתו לבוא. לא, אני לא אמרתי שפוליטיקאי לא זכותו לבוא. אני אומר, שלא יתפלו, שמורים ככה לליכוד. לא, זכותו לא לבוא. כן, לא. זכותו גם לא לבוא. אבל, אם אתם מגיעים, אל תתפלו שזורקים לכם אמירות, כי לא תגיעו, זה לא יקרה. עכשיו, כותב, מי כתב כאן? יואב כותב, מאמן נבחרת זה ייצוגי, אדם שאמור לייצג את העם המאוחד. עכשיו, רני, בוא נדבר רגע. שהוא אמר עליה. תן לי, במשפט אחד לדעתי. אייל ברקוביץ' לדעתי היה השחקן הכי טוב שהיה פה אי פעם.
בישראל. כופר בזה באופן מוחלט, אבל לא חשוב. זה אתה אומר כי אתה אוהד מכבי חיפה. למה? הוא היה גם בגלקטיקוס תקופה. זה אתה אוהד מכבי חיפה. שלום תקווה. למה גם יוסי בן עיון היה, והוא השחקן הבא הכי טוב. ורוני רוזנטל יש לדעתי השלישי, אבל לא משנה. בסלקטר ערבי. לא, סלקטר לא היה באירופה. אחלה סלקטר. אני מדבר על שחקנים ששחקו באירופה. אייל ברקוביץ', בוא, אין ויכוח על מה שהוא עשה באירופה. אין ויכוח. אגב, השחקן הכי חכם שהיה באירופה זה ערן זהבי, כי הוא עשה כסף. אבל עזוב, זה לא העניין. אני מדבר על אייל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ' עם כדורגל. אני לא מדבר עכשיו על התוכנית שלו, אני לא מתכנס לזה. זה לא מעניין אותי בכלל, אני מתעסק בערוץ שלי. אייל ברקוביץ' מבין כדורגל. אייל ברקוביץ' טיפוס עצבני, חם מזק של דמות מאמן, של עצבן שאנחנו צריכים על הקווים, כי שום דבר לא זז שם. ואתה יודע מה, אני דווקא חושב שהוא מתאים להיות מאמן כדורגל, מאמן נבחרת ישראל. אבל אתה חשבת את זה לפני מרב. אני אומר את זה כבר הרבה זמן, ואני, גם מרב מיכאלי חושב את זה היום. רגע, קורא שאירי את זה. מרב מיכאלי שאלת ברקוביץ' ואימון הנבחרת. היא חושבת את זה מפוליטיקה, אני לא חושב מפוליטיקה, כי אם הייתי מחבר ממנה פוליטיקה, אז הייתי אומר שהוא לא מתאים. מבחינה מקצועית, אני מכיר את אייל ברקוביץ', שנים אחורה, גם בתקופה שהייתי בניהול הפועל חיפה, למרות שאני מקביסט. ואני מכיר את אייל ברקוביץ' ברמה של ספורט. אני לא מדבר על המזג החם שלו ודברים שהוא עושה. זה חלק מהעניין. זה רגע. אני מדבר מקצועית. מקצועית. יש מבין כדורגל יותר טוב מהרבה מאיתנו. על זה אין ספק. וגם הרבה יותר טוב ממאמנים אחרים שמועמדים לנבחרת. זה אני לא יודע. בין זה לבין התוכנית אין שום קשר. שום קשר. רגע. אני רוצה פה בכל הכבוד לא להסכים איתך. גם אתה מכבי חיפה, מה אתה רוצה? תראה. אדם, שחקן כדורגל, יכול להיות שחקן מהמעלה העליונה, ועדיין הוא יכול להיות מאמן קטסטרופלי. ולהפך, ודרך אגב, קח את מוריניו, שאני חושב שאין מאמן שזכה ביותר תוארים ממנו, הוא בכלל לא היה שחקן. הוא אפילו לא היה שחקן. אני מדבר על נקודות הפתיחה שלו. נקודת הפתיחה... איש מקצוע, מבין. אדם אלים, פה מלוכלך, אין לו שום מזג שמאמן כדורגל צריך שיהיה לו. אין לו שום מזג. הרי הוא הרביץ גם לאיזשהו מאמן כדורגל מסכן שאימן איזו קבוצה שהבן שלו שיחק שם ומשהו שם לא מצא חן בעיניו שהמאמן הזה עשה, אז הוא עיקה אותו למרבה החרפה. עזוב, אדם כזה לא יכול להתקרב אפילו למשרת מאמן טוב, נבחרת צדק, ישראל. רבי, אביב הוא היה הרבה יותר אגב, טוב. אגב, הוא עוד לא היה מאמן של אף קבוצה בליגה הלאומית. רגע, בליגה הלאומית הוא היה, בליגה תעל הוא לא היה. גם בליגה הלאומית אתה לא, אני מתכוון ליגה לאומית, אני מתכוון ליגה תעל. אני עוד מהדור של ליגה לאומית. אתה טועה גם, כי הוא היה אצלנו בפועל תל אביב כמה חודשים, והתחבב מאוד על האוהדים דרך. אגב, עכשיו הוא התחבב על אוהדי הפועל תל אביב אפילו עוד יותר. מה שמוביל אותי לנקודה הבאה, תראה. מרב מיכאלי עמדה אתמול, אני דרך אגב נגד ההחלטה לתת או לא לתת למישהו תפקיד בנוגע להתבטאויותיו. אין חסם גדול יותר מזה לחופש הביטוי. אז אבל זה קורה בישראל. זה קורה לפעמים, אבל זה קורה בכל העולם, זה קורה בעיקר במחשכים של בכלל לא מעלים את המועמדות של אדם כזה. אבל מה הייתה אומרת מרב מיכאלי אם היו מספרים לה, והציוץ הכי טוב בנושא היה של ידידי הדוקטור אחמד טיבי וגם אייל ברקוביץ' הוא ידידי ושניכם חבריי, שפתאום השמאל אוהב את אייל ברקוביץ', הוא שכח את האמירה שלו לפני 3 חודשים שהוא אמר שחלק גדול מהחברי הכנסת של הרשימה המשותפת הם מחבלים ולכן הוא לא יראיין אותם. את זה היא כבר שכחה. אני למשל מסתייג לגמרי מהאמירה הזאת, כי זה לא רוב, לא חלק, כל לא חלק, כל. לא רק את זה אומר את זה, וחלק מהם, וחלק מהם גם גמרו בבית סוהר בגלל התמיכה המוחלטת שלהם במחבלים שהידרדרה למעשים. בסך הכל הבריח טלפון, לא. כנרת ברש היקרה שלנו כותבת, לא רק השמאל, גם מרב מיכאלי שכחה טוב, כן, עוד כל מיני דברים. אני אבדוק את זה, כן. לא, עזוב. זה נעזור. לא, זה באמת, אתה יודע. תותחית כנרת, אין פה כנרת. מי זה כנרת כתבה את זה? כנרת. זה נכון, אבל אנחנו מבינים כנרת. אוי כנרת, שאני הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים כאן. אוי כנרת שלי, הייתו חלמתי חלום. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן לתל אביב. העיר שמובילה בכדורגל, מה לעשות? כן. בשנים האחרונות. כן. גנבה מאיתנו מחיפה. פעם הם היו מגיעים רק בדרך, בכביש החוף, זה כבר היינו סופרים 4.
זה גלים. מכבי תל אביב זה מועדון הספורט מספר אחד במדינה. מה פתאום, הפועל תל אביב זה מועדון הספורט. הכי הרבה שחיות. הכי הרבה מדליות באולימפיאדה למי יש, להפועל תל אביב, תבדוק את זה. הכי הרבה שחיות באליפות ובגביה, זה מכבי תל אביב, נקודה. גם בכדורגל וגם בכדורסל. מועדון הכדורגל הגדול בארץ הוא הפועל תל אביב, הוא מוביל במדליות באולימפיאדה, תבחני אותי. הוא מוביל בהישגים באירופה 2001-2011. זה כוחה של הסטטיסטיקה הארטילאית. תפתחו שם את הפייסבוק. כן. טוב, אני חייב, שמעתי אתכם, ואני חייב לומר שאני נזכר ב-10-0 של מכבי חיפה על מכבי. גם אני נזכר, לא אשכח. וגם בחמישייה. והמאמן היה, והכדורגל, שנייה, כן. המאמן היה גיורא שפיגל. מכרו אותו. שכולם עם חליפות ומסודרים, ושיטת הנבדל מי שזוכר. כן, כן. כן, היו שחקנים אז, רומן פץ וכל מיני כאלה שמליקה, נכון? מליקה עשה לו ככה, הוציא אותו מהסיפור. קצת נוסטלגיה, זה במשחק אחר, אבל, כן. אבל לא, לא, במשחק אחר, כן. אבל זה כן. מכבי תל אביב ומכבי חיפה. חיפה, כן. אבל עדיין אני, בוא רק נסכם את הפרק הזה של הכדורגל מהבחינה הזאת של הקבוצות. אני לא חושב שהייתה קבוצה גדולה בכדורגל הישראלי כמו מכבי חיפה של שפיגל. לא הייתה. לא הייתה. תסכים איתי עם זה, מתחת הכדורגל והרמת משחק. פועל תל אביב של קשטן, לא הייתה. אני דוחה לגמרי. בין השנים, אבל אמרתי שלא מדברים יותר, זהו, בין השנים תש"ה לתשי"ד 1945-54 מכבי זכתה תשע פעמים ברציפות באליפות, כשהרכב החלוצים ישראלי גולדשטיין, גלאזר, סטודנסקי, זה כמו בקשה שאני אומר בחייהם. אתה מבין? עורך דין יעל תותחני, עורך דין יעל תותחני ששולטת המון בפסקי דין ובכלל כל מה שקורה, שולטת בכלל, כן כן, היא תותחית בעניין הזה, לא סתם השם תותחני, והיא שולחת לנו כאן מתוך העתירה בעניין אלישע לוי כשמינו אותו למאמן, והיא כותבת, מאמן נבחרת זה כמו נבחר ציבור, ובאמת בציטוט כאן מתוך הבג"ץ אפשר לראות כאן, באשר מדובר במעין סמל לאומי ביותו הפנים וכו' וכו' וכו'. ועכשיו רגע, אבל בסדר, זה אולי כתוב, אבל בוא נעשה רגע, מי היו מאמני נבחרת? קודם? היה גוטמן, היה קשטן, נילסן, היה שוויצר, נילסן הנבחר הציבור, כן. היה נילסן, היו השינגימלים, היה עמנואל שפר. והיו גם שילובים של מאמנים. מבחינת הישגים, הגדול מכולם, ללא צלצילו של ספק, עמנואל שפר. בוודאי, כי הוא שיחק, הביא אותנו לאולימפיאדה, הביא אותנו לגבי העולם. כי שיחקנו נגד האזיאטים. אז רק בשורה התחתונה, עכשיו בואו נסכם באמת את הפרק הזה של נבחרת. ניצחנו את אוסטרליה בשביל להגיע לאולימפיאדה. בסדר, זה נכון. בואו נסכם את הפרק הזה. אוסטרליה זה גם אסיה. של נבחרת ישראל, מי צריך להיות מאמן הנבחרת? ברקוביץ'. לא, אמיתי, אני של ברקוביץ'. חבר של אני אופירה וברקוביץ' אני. מה אתה רוצה שאני אגיד? ברקוביץ' צריך להיות מאמן? תראה, כתב לי אותם, היית נותן את המשרה? אני חושב שכל מי שיאמן את נבחרת ישראל יצליח באותה מידה. אני אומר את זה כבר שנים ולא נעלה. לא, פשוט שאלתי מי אמור להיות מאמן נבחרת ישראל. אני אגיד לך בדיוק. מי שאימן את מכבי תל אביב בשנתיים האחרונות. איביץ'. איביץ', כן. ברור. כשיש לו תקציב של גולדה, הכיס הגדול, מה הוא היה עושה פה? בכלל נהיית כבר משהו מכל ה... כן, זה בכלל עונש לקבל את נבחרת ישראל. איביץ'. טוב, אני חושב שמאמן הנבחרת צריך להיות תמיד ישראלי, שמפה, מתוכו, לא נילסנים ולא איביץ'ים ולא כאלה, אבל בסדר. אולי אופירה. ובוא רק נסכם עוד משפט אחד בסיפור הזה, כי כל הזמן קובעים לנו על הדברים האלה. תראה איך מכבי... אני לא מאשים את ערן זהבי בכלל, אגב. ברור, איך אפשר להאשים מישהו שהחמיץ פנדל? ברור, ברור. איזה הזוי. בזוי, ותראה, אני בניגוד... כל אחד יכול לגבר שלח לבות ראשון. יש 20%, יש 20% מאוהדי הפועל תל אביב שלא מוכנים לשנוא את ערן זהבי. אני אחד מהם, אני מאוד מכבד את אלה ששונאים אותו, יכול להיות שלפני 30 שנה אני הייתי איתם. אני לא יכול לשכוח לערן זהבי שהביא לי את הרגע, בין הרגעים המאושרים בחיי, 10 במאי 2010. יום הולדת של החבר הכי טוב שלי, אוהד בית"ר ירושלים, צ'אפי. ביום הולדת שלו, ווליד בדיר הניף צלחת בטדי של דאבל. כן? אז אני, בגול של ערן זהבי, בגול של ערן זהבי, אני לא יכול לכעוס עליו. עכשיו, ערן זהבי, יש לך רק בעיה אחת, אל תזכן, אל תשיח, נו ארציין יארן, אל תזכן, נו ארציין יארן. אמרתי לו רק 10 שנים, אדון שפטל, אבל עוד מעט 10.5. 10 שנים בכדורגל זה נצח. ערן זהבי, תראה, אנשים טועים, אם היינו גם מנצחים בפנדלים, ואתה יודע, זה אכזרי להפסיד בפנדלים, אז היינו משחקים מול סרביה ולא עולים, והיינו חוטפים 3-4-0, זה הכל. אבל אם ערן זהבי היה מצליח בפנדל הזה, ובעוד איזה משהו מקרי, להעלות את ישראל לסרביה, היה נגמר, היה ליורו, היה נגמר הוויכוח מי הוא הגדול מכולם.
בגלל זה הוא כל כך התאכזב, אתה מבין? כי הוא רצה את זה מאוד, ואיך אפשר לסמוך, אפשר לסמוך לידו, כמובן, אני לא מלא ששמחים לידו, אני ריחמתי עליו. מה הפנדל מזעזע, דרך אגב? מי ששמח לידו הוא אדם שפל ובזוי. לא, בספורט מותר לסמוך, הכל בסדר. טוב, איזה ספורט כבר יש כאן, כאילו הצלחות בכדורגל הן כאלה מטורפות שאנחנו באמת חייבים. טוב, בואו נדבר על הנושא של הכותבים לנו כאן על ההפגנות נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. היום הייתה איזה כותרת שראש הממשלה מדינה במחאה. לא אכפת לו שיפגינו, יחזרו להפגין ליד בלפור. זה טוב או לא? כן, אני גם חושב, כאילו, גילו את כל מה שקורה שם, בואו מהאנשים האלה. לא שגילו מה שקורה. אתה רואה את הקללות, אתה רואה את החיבורים. תראה. פרסמתי סרטון לפני כמה ימים של מישהי שצועדת כאן בתל אביב, ושואלים אותה בשידור חי, אם לא היו מקליטים, יצא להם שידור חי, זה מה שהיא אמרה. מה אתם עושים פה? וזה, חשבו שתיכנס בנתניהו, הוא אומרת, אני בא מההוסטל עם כל החברים. ברור, ראיתי את זה. סטלבט, איזה כיף חיים. רובם, חלק גדול. כיף רצח, היא אומרת. אלה שבאים לבלפור, אלה שבאים לבלפור. תראה, אני מאחרון אלה שחושבים שבנימין נתניהו עשה את הסגר על מנת להדוף את ההפגנות. אף אחד מאלה שאומרים את זה גם לא חושב ככה. אף אחד. ועל מנת לעצור את מערכת המשפט. לי יש תזה אחרת לגמרי. בנימין נתניהו לוקח את הקורונה בחומרה. זה שיחק לו טוב, הכוכבים יסדרו בממשלת האחדות הראשונה. הוא באמת לוקח בחומרה, הוא בטח לא יכול לחזור מזה. אבל להגיד עליו שהוא סוגר, עושה את הסגר נגד הפגנות, כאשר בזמן הסגר ההפגנות מוחרגות כמעט לגמרי. אם לא בבלפור, אז בכל המדינה. כאשר ברור לחלוטין שהמשפט שלו יתקיים בינואר. אני אומר לך, וזה לא עוזר, יש הפגנות, יש משפט, והם לא יפסיקו להגיד, הוא עושה את הסגר בשביל אגב, זה. אגב, במשפט תהיה דחייה קצרה מסוימת. קצרה בגלל... לא, לא, בגלל ש... אבל לא בגלל הסגר. לא, לא, ודאי שלא. ודאי שלא, לא, בוודאי. לא, לא, מבחינה עניינית של לוז מאוד מאוד צפוף. ברור. המשפט ככל הנראה יתחיל על פי הלוח של האקום בחודש מרץ. מרץ. ככל הנראה. 2021 שנה או 2022? 2021, כן. לאיזה בסבב ה... כן, כן, כן. טוב, שנה לבחירות מעניין. המשפט הזה, אגב, מנדלבליט כל פעם רומז שהוא צריך להסתיים מהר, מהר, מהר. זה פתאום צריך להיות מהר. לא, לא. מנדלבליט והפרקליטות כולה, אין להם שום כוונה שיהיה הגינות מינימלית במשפט. למה מהר, מהר, מהר? שהסנגורים לא יהיו מוכנים בהררי החומר שלקח 3.5 שנים לאסוף אותו, ועכשיו המטרה, וליד בן ארי מדברת על זה באופן מפורש, ראשית היא רצתה 4 ימים בשבוע ואפילו 5 ימים בשבוע שהדיון התנהל. לא שמעתי דרישה כזאת של הפרקליטות בשום תיק, אף פעם. אין דרישה כזאת, אין, לא קיים, אבל פה זה קיים. ומה היא רצתה? להתחיל את ההוכחות היום, מיד אחרי החגים, היא אמרה להתחיל היום את ההוכחות. למה? משום שאין תיק. כי זה מתפרק להם מול העיניים. אין תיק, ולכן צריך לנהל אותו ככה שהסנגורים לא יהיו מוכנים. זה מה שמניע כל מילה, כל צעד, כל דבר שהפרקליטות עושה בתיק הזה, מהרגע שהוגש כתב האישום הזה, שאינו אלא ניסיון כושל עד עכשיו להפיכה שלטונית. מצחיקות אותו תמיד הזעקות של הצד השני, שהכל פוליטי, וכמו שאמרתי מקודם, הסגר הוא פוליטי. והכל דחייה של הדיון במשפט, עוד פעם המערכת המשפט דוחה לו, וזה עכשיו יורם עורך דין. כמה שנים כבר, יורם? לא אומרים. אוטוטו 45. אוטוטו 40. אוטוטו 45. 45 שנה. אני עורך דין 27 שנים, ואני אגיד לך שדחיות כאלה קורות כל יום בבתי המשפט. נכון. בטח בתיקים כאלה, אבי קרש של צווארון לחד. תראה, אני מופיע עכשיו בתיק רצח. כן. שכתב האישום הוגש לפני 16 חודשים. כן. והתקיימה בו עד היום ישיבת הוכחות אחת. רצח. תיק רצח. ישיבת הוכחות אחת לפני 16 חודשים. לפני 16 חודשים הוגש כתב האישום. זה רק מוכיח את הדברים האלה. או כמו שהם זועקים עכשיו על המשטרה. על המשטרה. תראה, אני נגד אלימות של שוטרים. אני אספר לך משהו. אתה זוכר שאמרתי פה כל הזמן שאם כל מה שמוציאים מהדלפות של בנימין נתניהו, כן, זה כל מיני שטויות, כסימן שאין להם משהו בתיק, כולם הולכים עם מצלמות.
אני מבקש מחברים שלי, תשלחו לי בבקשה איזה אלימות של שוטרים. אני רואה שלושה שוטרים אוחזים ביחד בן אדם שלא מצלמים משהו יום קודם. מה שקרה השנייה קודם. וכולם נזקים. אני שואל, איפה הייתם שהשוטרים מתנהגים ככה 70 שנה? אני רוצה לסיים משפט, במשפט אחד. גם אם אזרח מקבל מכות משוטר או מפגין, גם אם השוטר לא בסדר, והשוטר לא היה צריך להכות אותו, אני אגיד לך מה שאני אומר להורים לילדים בני 17 שאומרים לי, יועדי הפועל או מכבי שקיבלו מכות משוטרים. אני אומר להם, אתם צודקים, אבל תלמדו את הבן שלכם שמי שלא רוצה לקבל מכות משוטר, לא מקבל. הוא פשוט מתרחק מהמאומה. ואני סנגור, בתור סנגור, נכון יורם או לא? כן, אנחנו ניתן לך משפט אחר כך. חמור מכך, הרבה יותר חמור מכך. כל אלה שהיום זועקים נגד האלימות הבלתי קיימת של המשטרה כלפי המפגינים, עודדו את המשטרה לנהוג באלימות כלפי ההפגנות נגד הגירוש. אותם הלאות. עד חוזרים כאן לכיכר הבימה בתל אביב, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, הפסקה אחרי הפסקה האחרונה כאן חיכר הבימה בתל אביב. במשפט רק חוב קטן, למרות שיש כאלה כדור, אתה ברור על ספורט, ואחד כותב רק ספורט, אתה יודע, מי היה פה, זה. כן. יש לנו חוב קטן, אתה יודע, שכחנו את המאמן הגדול. שלמה שרף. שלמה שרף, ענק. כן, כן. גם איש טוב, איש אחלה שלמה. גם נבחרת ישראל. כן. אוסטריה. כן, אוסטריה. אבל לא, אבל לא עלה. פרשות שהיו גם. אבל לא עלה, די, פרשות סתם הגזימו. שלמה שרף לא הביא אותנו, לא לאולימפיאדה, ולא לגבי העולמי, את זה עשה עמנואל שפר בלבד, נא להצדיע לו על כך. רגע, סליחה, יד ימין. אות הזאת. עליו השלום, עליו השלום. מה זה אות הזאת? עליו השלום, נכון, עליו השלום. אות הזאת זה ככה זה. ככה. אז זה בסדר מתאים. הנה ככה. אות הזאת. כן, כן. טוב, חברים, מה דעתכם על מה שעשה אדון גדעון סער? כותבים לנו את זה כאן. אז ככה, לא, בוא אני אגיד לך מה דעתי. דעה ראשונה, דעה ראשונה יכולה להיות שהוא עשה את זה כי זה טוב לו למצב את עצמו כנגד נתניהו. דעה שנייה, אני לגמרי לא מזלזל בזה שגם בתקופת חירום מעיינים את הכנסת למעשה. למי שלא יודע, מה שאמרו זה שפשוט ועדת החוקה אין לה שום סי בכל התקנות של הסגר, הקלה שלו, קבלת החוקים. לא, יש לה, זה לא נכון. היא יכולה לפסול או לקבל, היא לא יכולה לשנות. כן, אז זה גם... זה לא נכון שאין לה, היא יכולה לפסול. יש לה כל הסמכות. נכון, אבל מה זה לפסול? הם לא רוצים לפסול לגמרי, כי הם מבינים שיש קורונה. אבל הם רוצים לפעול באופן היגיון, הם מבקשים לשנות. זה עוד נגיסה בכוח של הכנסת, ו... אנחנו מדברים כל הזמן על הפרדת רשויות, וזה מאוד חשוב. תראה, אנחנו מדברים על הפרדת רשויות נכון. כל הזמן. אנחנו ליברלים בעד הפרדת תראה, רשויות. תראה, בעת חירום... דיברתי על העיקרון. כן. בעת חירום. כן. ואנחנו בעת חירום. הרשות המבצעת היא זו שצריכה, בתנאי שהיא כמובן דמוקרטית ונבחרת. המטוטלת היא צריכה להיות, היא צריכה להיות בעלת הסמכות להכריע, להוביל, לקבל החלטות, מבלי להיות כמעט מופרעת בשום דבר. ראה הסיבוב הראשון. הייתה ממשלת מעבר, לכן לא הייתה כנסת. תראה איך העסק תפקד, יוצא מגדר הרגיל. באה הכנסת, באה הגברת... שאשא ביטון. דוקטור. כן, לא משנה. פוליטיקה. גם פרופסור. כן. כן, באה הגברת שאשא ביטון, ו... היא אחת הגורמים, במפורש, לא גורם בלעדי, לא עיקרי, אבל היא ברשימת הגורמים הרבים מאוד לזה שהיינו צריכים לעשות סגר שני, היא תופסת מקום כבוד. טוב, תופסת מקום כבוד, אז הסיפור של גדעון סער זה משהו ש... אם היו עכשיו פריימריז, מה היה קורה? אני חושב שההפרש לטובת נתניהו היה גדול עוד יותר. גדל יותר? היה גדול עוד יותר. לא, אני לא מדבר על תחרות ראש בראש. נתניהו שר, אלא אני שואל ברשימת הליכוד. תראה, הוא גם בפעם הקודמת יצא במקום מאוד גבוה. הוא גבוה, כן. הוא תמיד ייבחר בחמישייה הראשונה בכל בחירות מקדימות. זאת אומרת, לא משנה בליכוד. היחס בינו לבין ראש הממשלה נתניהו. תראה, הוא פיגורה, הוא פוליטיקאי עם, הייתי אומר, אהדה ציבורית גדולה, עם הערכה, הוא איש מוכשר, הוא איש חכם. חבל שברגע קשה ביותר לנתניהו, בעיצומו
או ליתר דיוק בעיצומה של ההפיכה השלטונית נגדו, הוא תקע לו סכין בגב באמצעות ההתמודדות, שכפי שהסתבר, דווקא מאוד שירתה את נתניהו, אבל מבחינתו זו הייתה טעות איומה ונוראה. להתמודד כן, תמיד, אבל יש מצבים, לפעמים התזמון נורא נורא חשוב. מאוד חשוב התזמון. אני יכול להבטיח לך. הוא שגע קשות בתזמון. אני יכול להבטיח לך משהו אחד, גדעון סער באמת זוכה לאהדה מהציבור, ויורם כיוון לכך שהוא כאילו, לכאורה הוא זוכה לאהדה, סוג של אהדה, גם מהציבור, לא של המחנה הלאומי, גם מציבורים אחרים. כי הוא בעימות עם נתניהו מסוים. אני יכול בדיוק, אני יכול להבטיח לך דבר אחד. אם גדעון סער יהיה אי פעם ראש ממשלת ישראל, אחרי תקופה קצרה גם הוא יהיה מטרה. אם הוא יהיה מטעם הליכוד. אין ספק בכלל. רגע, בנט לא יהיה כזה? אין ספק. כל מי מטעם המחנה הלאומי שיהיה ראש ממשלה, גורלו בתקשורת יהיה רב אמר. מעצם העובדה שהוא מוביל ממשלה לאומית כמי שעומד בראש המחנה הלאומי. אגב, מימי ז'בוטינסקי ועד היום אנחנו מדברים על 97 שנים, מתף רש פי ג' 1923 ועד היום, זה 97 שנים. כל ראשי המחנה הלאומי ללא יוצא מן הכלל ספגו כללות, קידופים, שקרים, התבטאויות מבישות, השוואה לנאצים, מה שאתה רק רוצה. עכשיו, מה שהכי מוציא אותי מהכלים זה הגעגועים פתאום לבגין. והעלאת דמותו של בגין. אני אומר לך, ואני הייתי אז ואני זוכר היטב, בגין הוא שמץ והותקף יותר מנתניהו. יותר על נתניהו לא ממש מישהו עוד אמר שהוא היטלר. כן. אבל על בגין, לא, לא, לא היטלר, לא היטלר, לא היטלר, היטלר לא, לא היטלר, לא, לא, אבל בגין זה, אבל בגין זה היה כמעט הכינוי שלו אצל השמאל, לא סתם, ולא אצל איזה עיתונאי דג רקה, אצל בן גוריון, שאמר עוד בשנת תשכ"ג, 1963, הוא אמר לחיים גורי, אם חלילה מנחם בגין יגיע לשלטון, הוא ינהג בפועל העברי כמו שאדולף היטלר נהג בפועל הגרמני. ככה. טוב, יש פה כאלה שאומרים דברים לא פחותים מזה, והיום... לא, לא, אבל... הבנתי, הבנתי, בסדר, אני מקבל כמו שאתה אומר. אני... זוועה, מה שעשו למנחם בגין, מהרגע שהוא התמנה למפקד האצ"ל... אבל תסכים איתי ששניהם אנשים מאוד חזקים. בגין אומנם נשבר בסוף סיפור אחר. זה עניין אחר. אני רק אומר, אני אומר דבר ברור, ושרון רוצח, מנובל, מה הוא לא ספג בזמנו? מה הוא לא ספג, שרון? ושמיר, שמיר בכלל, הסתכלו עליו כמו, הציג אותו כאילו איזה מין דביל אדיש, איזה מין דביל אדיש שלא מסוגל לשום צעד ולשום פעולה. מכיוון שעליו אי אפשר היה הרי לטפול שום דבר על שמיר, אי אפשר לחלוטין, אתה מבין, ושמיר היה באמת בן אדם, לגלגו עליו, על שמיר לגלגו, על מיכאל, אחד משלושת מפקדי הלכי אחרי שיאיר שטרן נרצח על ידי מורטון. איש המוסד במשך שנים, איש ישר והגון וחכם, וכל הדברים בעולם, עליו לדליגו. אני לא אשכח את זה. כן. אז מה שאתם אומרים בעצם, העולם כמנהגו נוהג. עולם כמנהגו נוהג. היום פשוט יש רשתות חברתיות שמציפות יותר את הדברים. הערבים זה אותם הערבים, הים זה אותו הים, והיהודים אותם היהודים. והשמאל זה אותו השמאל. היהודים אותם היהודים. דזל בדרק מתאנדר דקורציה, וכל הזמן מתכווץ, וכל הזמן מתכווץ, ויוסיף להתכווץ. דרך אגב, היום בכנסת יש שישה חברי כנסת בלבד שמצירים על עצמם כשמאל. גם כחול לבן כמובן שמאל, גם לפיד כמובן שמאל. אבל הם לא מצירים. בדיוק. בדיוק. למה? כי המילה שמאל ובצדק הפכה למינת גנאי בשפה העברית. למילת כן, גנאי. טוב, בדקה וחצי שנותרה לנו, יריב לוין אומר לישראל היום, חלק מראשי הפרקליטות כן. במצב של ליקוי מאורות, חושבים שרק הם ישלטו, ייתכן ולא ימנוס גם הקדמת הבחירות, זה עוד כותרת שם ש... איזה קבוצה עוד יריב לוין? הפועל תל אביב. שרוף, מנוי שער 13, בלי מה הפועל הגיע כל השנים. וזה אוהד הפועל אמיתי. זה נכון, זה נכון. לא, כי אוהד הפועל אמיתי שנשאר, וזה יש הרבה ימנים עוד הפועל. בקיצור... עכשיו נהיה. יריב לוין, לדעתי, הוא הפוליטיקאי השני
הכי מוערך במחנה הלאומי, אין על ידי חברי הכנסת, אין על ידי הפעילים ואין על ידי המצביעים. זה איש אידיאולוג מובהק, נכון. איש מעשה יוצא מן הכלל, היה שר תיירות פנומנל, נדר. פנומנל ממש, ואני הייתי רוצה לראות אותו אחרי עידן נתניהו מוביל את הליכוד. מעניין, מה שבטוח יש כמה וכמה אנשים מוכשרים. טבחת עם אוכנה. בהחלט. אגב, זה שאומרים שנתניהו סילק את כולם, הרחיק את כולם, אין אף אחד בסביבה שלו. אתה מרחיק את המיקרופון, אבל לא שמות. ששווה משהו וכו' וכו', הבל, ראות רוח ושטות. כך, הכי מקורב לו אולי, בכל צמרת הליכוד, יריב לוין. ולא בכדי. כן, ויריב לוין הזכיר במשפט אחד, היה זה שלא רצה לקחת את תפקיד שר המשפטים, כי הוא אמר לזמן קצר אני לא רוצה לקחת שום דבר. זהו, עד כאן. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה. עורך דין ארי שמאי, תודה רבה. תודה לכל מי שצפה בנו, גם לתל אביב, שאירחה אותנו. תודה לכם, אנחנו רוצים לעבור ולשמוע מה קורה אצלך, שי, שם בירושלים, בירתנו הנצחית, במבזק החדשות.